איפור, אם אין לך נגיד, סתם למשל לקוחה כל יום, אז ריסים יהיה לך לקוחה שהיא קבועה, שהיא באה אלייך כל חודש, וזה משהו שהוא מאוד משתלם. התעניינתי בכמה מקומות, אבל כבר מראש ידעתי שאני אעשה כאן. ביררתי על כל מיני מקומות, אבל במקום הזה ישר ככה נמשכתי עם זה. אחרי הראשונה כשהתקשרתי לברר, וגם ידעתי מה הערך שלהם וכמה הן טובות בתחום. קודם כל זה נחשב מקום ממש שוקרתי וברמה, זה היה לי משהו שהוא מאוד חשוב, לבוא למקום שהוא מכבד את עצמו, ובאמת זה מקום עם החומרים הכי איכותיים והכי יוקרתיים. חיפשתי תחום שהוא מבחינת תעסוקה, משהו שככה באמת יכול לייצר לי גם תוספת של הכנסה. כמובן משהו שאני נהנה ממנו וחבר. בוא נגיד שגם אם היה קשה תמיד יש לך מענה. גם אם יש לך איזושהי בעיה, בטיפול עם לקוחה, ויש לך איזושהי שאלה, את שולחת הודעה בקבוצה וישר עונים. אין דבר כזה שישאירו אותך ככה, אתה יודע, באוויר. בלי תשובה. הערכה מלאה בכל הכלים שצריך כדי ללמוד. החומרים הכי טובים, שהם באמת הכי טובים. בערכה הזאת אני יכולה להגיד על עצמי, יום למחרת כבר התחלתי לעבוד, התחלתי לקבל בנות. והנה גם אני שהייתה לי עבודה קבועה, עשיתי את הצעד הזה, וזו עובדה. אין דבר כזה סוג של נשים, כל אחת יכולה. הגעתי לכאן וכבר בשנייה שדרכתי במקום, הבנתי שלא טעיתי. היחס אישי חם, מקצועי מאוד, יש מענה 24/7, ממש ככה. היא עמדה פה לידי והסתכלה על כל הדברים, מאלף ועד תף, ולא יצאתי מפה עד שלא ידעתי הכל פרפקט. אני שמעתי על בנות שמסתכלות על סרטונים וחושבות שמשם הן יכולות ללמוד לעשות. זה דברים שצריך ללמוד אותם וצריך ללמוד אותם במקומות מקצועיים. כל הכבוד, זה עיניים וריסים וזה הפרצוף של כל בחורה שעוברת דרכך. זו השקעה, זו בהחלט השקעה לבוא וללמוד במקום שהוא ברמה גבוהה, אבל זה חוזר, מקבלים את הפירות בחזרה.